יהוב מרשום מקץ, יובי, זוכה ערב לציון לשבח על יזמות וחדשנות ללא מטרת רווח. את המוטו, השינוי מתחיל מבפנים, נשמע יובימרת יובי הלכה למעשה. ביחד עם שותפיה לדרך הקימה בגדרה בלב שכונות העולים מאתיופיה, גרעין קהילתי שהפך לקיבוץ עירוני, בו פועלות ומשגשגות משפחות עולים לצד משפחות ישראליות ותיקות. בעמותה שהסדה, חברים בטבע, פעילים כ-2,000 חברים הנהנים מתוכניות לפיתוח מנהיגות, קירוב בין קהילות, העצמת בני נוער וסיכון ועוד. שמי יובי, אני גרה בגדרה, אימא לשלושה וחצי ילדים, בת 34, ואני מנכ"לית שותפה בעמותת חברים בטבע, שהוקמה כאן בגדרה. הדברים שאנחנו עושים זה בעצם הקמה של גרעינים קהילתיים, של קהילות, מתוך אמונה שמה שהצליח 2,500 שנה באתיופיה, הקהילתית הזאת, תצליח גם כאן. הגרעין שלנו מונה 13 משפחות. שחצי הם יוצאי אתיופיה וחצי אינם יוצאי אתיופיה. כשהקבוצה הזאת נפגשה וחשבה מה הבעיה האמיתית שאחרי 25 שנה שאנחנו בארץ והדברים לא משתפרים, אחת המסקנות הייתה שאנחנו כקבוצה שהיא מובילה בחברה ולוקחת אחריות, לא נמצאת ביומיום בשכונות. ומתוך זה אמרנו בואו נחזור רגע ונצמד למקורות ולמסורות, נחזור לשכונות, לא כיחידים אלא כקבוצות, ונשפיע ונהיה מודל. עם המוטו הזה אנחנו ככה הולכים. הצלחתי, אני עובד בעבודה שלמדתי בה. אני רוצה, בעצם הנוכחות שלי בשכונה, בעצם זה שרואים אותי, אז לילדים יש מעוף. וואלה, הוא למד להיות עורך דין. הוא עורך דין לא רק של יוצאי אתיופיה, גם אני יכול. אנחנו הדור, שאם אנחנו לא נעשה עכשיו משהו, אנחנו כבר ניכנס לפלונטר של דור שלישי, ואז יהיה הרבה יותר קשה לשנות דברים. עוד העושים את קליטתם המוצלחת, מנוף לקליטתם של אחרים, בני עדתם ובני עדות אחרות, ולתפארת מדינת ישראל. מבחינתי זה היה הטקס, נגמר, והחלק היותר מרגש היה לחזור לשכונה. והילדים כל כך התרגשו מזה. ושבועות אחר כך ראינו אותך, וראינו אותך מתראיינת כאן, ושמענו אותך אומרת כאן, ואמרת שפירה, נכון? שזה השכונה שלנו. אז מבחינת הגאווה הזאת זה כן עשה לי איזשהו משהו שהוא, שאלף אני, כן, אני לא רק אני נציגה. אני לא יודעת אם מישהו מחיפה הרגיש שאני נציגה שלו, אבל פה אין ספק זה היה השכונה שלנו על המפה.